בוקר טוב לכם, ילדים מתוקים, מה שלומכם? איך היה לכם בחג? איך היה לכם בסוכה ובשמחת תורה? אני ממש מתגעגעת ומחכה כבר לשמוע מכם בזום, שתספרו לי את החוויות שלכם מהחג. אתם יודעים מי נמצא איתי הבוקר כאן? אתם זוכרים אותו? יאל, אני אומר לכם, לא זוכרים אותי. אבל אני רוצה רגע שתן להם כן הזדמנות לזכור מי אתה. בואו נראה אם אתם זוכרים. מי זה? מי חזר אלינו מהחג? נכון, זה שמוליק. נכון שאתם זוכרים את שמוליק שבנה איתנו את הסוכה? אז הוא חזר לספר לנו. איך היה? שמוליק, אתה רוצה לספר לנו איך היה לך בחג? יעל, היה לי כל כך כיף. הייתה לנו את הסוכה הכי גדולה בשכונה, וכל כך הצטערתי שלא יכולתי להזמין את כל החברים שלי בגלל הקורונה. אני ממש מבינה אותך, שמולי. גם אנחנו לא יכלנו להזמין שום משפיז לסוכה, שום אורח. יכלנו רק להתארח בסוכה בעצמנו. אבל איך היה לך חוץ מזה? יעל, את יודעת מה החג שאני הכי אוהב בשנה? הופה, שמוליק, רגע, כנראה התרגשת. איזה חג? אחרי שנגמר סוכות, ואחרי שנפרדנו מהסוכה, הגיע החג הכי שמח בשנה, שקיבלתי בו הכי הרבה ממתקים. איזה חג קיבלת בו? מה, פורים? לא, שמחת תורה. נכון, גם הילדים שלי קיבלו הרבה שקיות ממתקים. הלכנו לבית הכנסת ורקדנו עם התורה. זהו, יאללה, אני לא הבנתי, אז למה, אם התורה היא כל כך יקרה וקדושה, למה לא רוקדים כל יום עם התורה? שאלה יפה, שמוליק. אתה נהנית לרקוד? בטח. אבא שלי הרים אותי על הכתפיים שלו ושרנו נגיל ונסיס בזאת התורה כי לנו עוז ואורה, ואני הרגשתי הכי גבוה יותר מכולם. וואי, איזה יופי, איזה כיף לשמוע, כמה שמחת עם התורה. אז יעל, למה שמחים רק יום אחד בשנה? אני רוצה גם היום לשמוח. בוודאי שאתה יכול לשמוח, שמוליק. אתה יכול לשים לך שירים של קדושה ולקחת לך את הספר תורה שאתה אוהב, חומש או ספר פרשת שבוע, ולהמשיך לרקוד. אבל באמת בבית הכנסת אנחנו רוקדים רק יום אחד בשנה. אתה יודע למה? למה לא כל יום? למה לא כל שבת? אז באמת זו שאלה ממש יפה. אולי גם אתם ילדים הייתם שמחים לרקוד יותר מיום אחד עם התורה? אנחנו בעצם ביום הזה, אנחנו חוגגים כי סיימנו לקרוא את כל התורה. סיימנו לקרוא גם את חומש בראשית, וגם את חומש שמות, וגם את חומש ויקרא, וגם את חומש במדבר, וגם את חומש דברים. את 5 חומשי תורה, שמוליק, אנחנו סיימנו לקרוא. מה? סיימנו לקרוא את כל התורה? כן, סיימנו לקרוא בבית הכנסת את כל התורה. מה? ועכשיו לא נקרא יותר בתורה? לא נלך יותר לבית כנסת? בוודאי שנלך לבית כנסת, כל אחד איפה שהוא יכול להתפלל. ובוודאי שנקרא בתורה, אבל איך נקרא בה אם סיימנו אותה? שאלה מצוינת, ילדים. מה נקרא עכשיו בתורה אם כבר סיימנו לקרוא את כל התורה? מה אתה אומר, שמוליק? אולי נתחיל לקרוא ספר אחר? לא. שמוליק שלנו, אתה יודע שאת התורה שלנו, כשאנחנו מסיימים לקרוא אותה, אנחנו פשוט מתחילים לקרוא אותה מחדש. אבל אנחנו כבר מכירים אותה, למה צריך לקרוא אותה מחדש? כי התורה שלנו, שמוליק, אף פעם אנחנו לא יכולים להכיר אותה לגמרי. אומרים לנו חכמים שגם אם נלמד וגם אם נקרא את כל 5 חומשי תורה 100 פעמים, תמיד אנחנו נגלה בהם משהו חדש. אני אוהב ללמוד דברים חדשים, אני יודעת, שמוליק, ולכן ממש בגלל שעם ישראל הוא עם הספר, הוא עם שאוהב את הספר ואוהב את התורה ואוהב ללמוד בתורה, לכן השם ציווה אותנו לקרוא בה שוב ושוב. כל שנה אנחנו מתחילים בחומש בראשית,
ומסיימים עד חומש דברים. כל שנה מתחילים, אז שמחת תורה זה ממש כמו יום הולדת. נכון, שמוליק, זה ממש כמו חגיגה גדולה שעושים לתורה. כמו שאתה גדל משנה לשנה, אתה נשאר אותו שמוליק, עם השמחה שלך, עם המתיקות שלך, עם הלב הטוב שלך. ככה גם התורה היא נשארת בדיוק אותו דבר. רק אנחנו גדלים בזכותה, אנחנו לומדים ממנה דברים חדשים. ובוא אני אגלה לך עוד סוד, שאחרי שאנחנו לומדים ממנה שוב ושוב, אנחנו לא נשארים אותם אנשים. כי אני למשל, יעל, את שנה שעברה, הייתי עדיין יעל. אבל כשלמדתי בגן עם הילדים על שרה אימנו ועל אברהם אבינו, קרה לי משהו, והתחלתי להקפיד יותר לעשות חסד, ויותר לארח אורחים בשמחה. גם שנה שעברה הייתי מארחת אורחים, אבל השנה התחלתי לארח יותר בשמחה, בזכות מה שלמדתי. יעל, את יודעת, זה ממש מעניין מה שאת אומרת. את בעצם אומרת שאת נשארת אותה יעל, אבל אחרי שאת לומדת תורה, ואחרי שאת לומדת על אברהם אבינו שוב ושוב, את נהיית אישה יותר טובה? כן. ואתה שמוליק, שלמדת השנה שעברה בגן, גם כן, על אברהם אבינו ועל שרה אימנו, במה אתה התקדמת? במה אני התקדמתי? אני כבר לא זוכר במה התקדמתי. אני יודע. אני מקפיד, כשאימא שלי מדליקה נרות, אז אני עומד לידה, ואני שר את השירים, ואני מכבד אותה, כמו שיצחק כיבד את אברהם, שהוא עשה כל מה שהוא אמר לו, וכמו שיעקב כיבד את אימא שלו, כשהיא אמרה לו ללכת ולקבל את הברכות מאבא שלו, מיצחק. יפה. אז הנה, אני התקדמתי בהכנסת אורחים, ואתה התקדמת בכיבוד אב ואם. ממש למדת מכל האבות הקדושים איך להתנהג, איך טוב לעשות. יעל, מה? רגע, אז מתי תתחילי ללמד שוב? מתי אני אתחיל ללמד שוב? אופלה, אני אתחיל ללמד אותך ממש עכשיו. אתה רוצה להתחיל ללמוד איתי ועם הילדים את החומש הראשון? אתה יודע איך קוראים לו? כן, אני יודע. לחומש הראשון קוראים על שם המילה הראשונה של התורה. מי יודע מה המילה הראשונה של התורה? אני יודע. מה המילה הראשונה של התורה? אולי המילה הראשונה של התורה תתחיל באות א', אולי המילה הראשונה תהיה אלוקים. מתחיל באלף, כמו שאלף ב' מתחיל באלף. לא, יעל, את זה אני יודע. התורה לא מתחילה באלף, היא דווקא מתחילה באות ב'. מתחילה באות ב', אבל ב' זו האות השנייה. נכון, אבל התורה מתחילה באות ב'. את יודעת למה? למה? כי התורה ניתנה בשביל שני דברים. שני דברים? כן, כמו שא' זה 1, אז ב' זה 2. אז בשביל מה ניתנה התורה? אז למה באמת התורה מתחילה בבית? בשביל מה היא נבראה? בשביל שני דברים? מעניין. לא, יעל, התורה מתחילה בבית, והיא לא מיד מספרת לנו על מה שהתחיל לקרות בתורה. היא מספרת לנו על העולם. את יודעת בשביל מה העולם נברא? בשביל מה העולם נברא? העולם נברא בשביל שני דברים. זה אני זוכר גם משנה שעברה. העולם נברא בשביל התורה, שתהיה בו תורה. נכון, כי באמת עולם בלי תורה לא יכול להיות עולם טוב. בלי שתהיה תורה שתסביר לנו איך מתנהגים ומה עושים. אתה צודק, שמוליק, לא חשבתי על זה. ואת יודעת בשביל מה עוד ניתנה תורה? בשביל מה עוד נברא העולם? למה נברא העולם? בשביל התורה ובשביל ישראל. מי אלה ישראל? אנחנו, עם ישראל. מה, בשבילנו נברא העולם? כן, כמו שהתורה היא מנחה את העולם, ככה עם ישראל הוא ינחה את כל מי שחי בעולם, את כל העמים. הוא יהיה העם
שמראה לנו את הדרך, העם שממנו כל העמים ילמדו איך להתנהג. אז אתה אומר פה שהתורה בעצם, שהעולם נברא בשביל שני דברים, בשביל התורה ובשביל ישראל. איזה יופי, שמוליק. אני חשבתי שהעולם נברא בשביל שיהיו אנשים, שיהיו בני אדם, ואתה מראה לי שהוא לא נברא רק בשביל שיהיו בני אדם, אלא כשבני אדם יעשו מעשים טובים, שהם ימשיכו את העולם בטוב, ושעם ישראל ילמד את כולם איך להתנהג. בשביל שני דברים נברא העולם, בשביל תורה ובשביל ישראל. בשביל שני דברים